אז בואו נפתח לבובו. טוב, אז כמו שאתם רואים נפל לנו מהשמיים משום מקום. אז יאללה. טוב, אני רוצה את אותה, אני לא יודעת אם זה בנים או בנות, אותה ואת הסיקרט. אוקיי, עכשיו תורי. אני רוצה את כולם, אבל הכי פחות את הירוק, והכי את שני אלה ואת הסיקרט. גם אני שכחתי להגיד לכם שאני הכי פחות רוצה את הירוק ואת הכחול, למרות שהוא גם חמוד. וגם את הסגול, הוא לא כזה. וואו. ואם מה אתם שואלים? מה את מדברת על ציפורית? למה את עושה ככה? היא נקראה לנו. אם אתם רוצים אגב את הסיפור המלא, אז תכתבו לנו את זה. הסיפור של הקופסה. יש עוד דקה. טוב, אז אנחנו פותחות ולא מסתכלות. 3, 4, נעצום עיניים. 3, 4, קיבלנו את הדבר. לא צפוי! איזה לא צפוי. תקשיבו, הוא כזה חמוד. והוא חמוד ברמות. מתוק, הוא גם כזה נעים, אימא'לה. הוא כזה נעים, תקשיבו, אתם לא מבינים. אז אם אתם רוצים שנעלה לכם עוד סרטונים של הבום, תגידו לנו. כן, ואם אתם... איזה עוד סרטונים אתם רוצים שנעלה, בדיוק. כן, זה אח שלי פה, הוא מציג לי. אנחנו שלישייה. אנחנו אנחנו שלישייה, אגב, זה גם קוראים לערוץ שלישיית כהן. אז טוב. אז אם אתם רוצים שנעלה עוד סרטונים של הבובו, תכתבו, כבר את זה אמרתי, ותגידו לנו עוד סרטונים, עוד זה. ובעזרת השם, נפנה עוד לבובוים. אומרים לכם ירצה יעבדה. ונעשה לכם עוד פתיחות לבובואים. אז אבל לא בטוח. רוב הסיכויים. אולי גם קריי בייביז נקנה. וואי, נכון. אז ביוס.